רציתי לדבר איתכם על כל הנושא של מכירת מניות בחברה. הנושא הזה הפך להיות מאוד מאוד רלוונטי ומאוד מאוד אקוטי, אם זה כתוצאה מהתקופה ואם בכלל. יש הרבה מאוד עסקים בישראל, חלקם בריאים יותר, חלקם בריאים פחות, חלקם עם שיעורי רווח גבוהים יותר, חלקם עם שיעורי רווח גבוהים פחות, חלקם בהיקפים של עשרות מיליוני שקלים, חלקם בהיקפים של מיליוני שקלים או אפילו פחות מכך, חלקם בהיקפים של מאות מיליוני שקלים, ואותן חברות לא אחת מוצאות את עצמן אל מול הצעה המגיעה אליהם מצד גורם כזה אחר, אם זה מישראל ואם זה מחול, המבקש לרכוש מניות בחברה. אם המדובר הוא ברכישה של שליטה ואם המדובר הוא ברכישה של חלק מהמניות בחברה. כאשר מקרה כזה קורה, מטבע הדברים, מדובר מבחינת המייסדים של החברה באחת מהעסקאות אולי הגדולות ביותר שבוצעו על ידם, אולי העסקה המהותית בחיים שלהם, ומשכך, כמו גם מסיבות רבות אחרות, יש חובה לקבל ליווי משפטי איכותי, מקצועי, אשר המטרה שלו היא בסופו של יום להביא אותך בעל המניות, אותך המוכר את המניות לנקודה אליה אתה רוצה להגיע. בעסקאות מהסוג הזה כמובן יש גם אספקטים מסחריים, גם אספקטים מימוניים, גם אספקטים מיסויים, אותם צריך לקחת בחשבון על מנת להבטיח לך כמוכר מניות לקבל את המגיע לך. בעסקאות מהסוג האלה כאשר פונים אלינו אנשים, אנחנו בדרך כלל מחלקים את השירות לשלוש פעימות. בחלק נכבד מהמקרים אנחנו למעשה קודם כל צריכים להגיע למסמך עקרונות עם הקונה הפוטנציאלי לפני שמשקיעים שעות עבודה רבות, מסמך שבעצם במסגרתו אנחנו מגיעים לעקרונות הכלליים וחותמים עליו, מסמך שלמעשה ישקף את המבנה הכללי של העסקה, את התמורה של העסקה, בגין מה התמורה משולמת, האם התמורה היא בגין מכירת מניות, האם התמורה היא בגין השקעה בחברה, האם התמורה היא בגין הלוואה לחברה, האם התמורה היא בגין שליטה או פחות משליטה. את כל הפרמטרים המרכזיים, את המסגרת של העסקה, אנחנו מגדירים במסגרת אותו מסמך עקרונות. רק לאחר שאנחנו חותמים על מסמך עקרונות, אנחנו למעשה עוברים לשלב הבא, וזה למעשה שלב בדיקת הנאותות. זהו שלב במסגרתו ניתנת לקונה האפשרות לבוא ולבחון את החברה ואת המצגים שהוצגו בפניו לפחות באופן חלקי. הוא כמובן יהיה רשאי ולמעשה נכון יהיה מבחינתו כקונה לבצע בדיקה מקיפה של החברה ולבחון מה ההליכים המשפטיים שננקטים נגדה, מה הנכסים שלה, מה העובדים שלה, מה ההפרשות הסוציאליות שבוצעו עד כה, מה המצב השומתי של החברה, איזה הסכמים יש לחברה, מה צפי ההכנסות שלה, האם ההכנסות שנאמר לו בעל פה במסגרת מסמך העקרונות או בכתב אכן קיימות, האם שיעורי הרווח תואמים לשיעורי הרווח אותם הוא מצפה, האם הפוטנציאל העסקי שהוא מצפה אכן קיים. זהו תהליך שיכול לקחת מספר חודשים, במסגרתו כאמור ייבדקו שורה ארוכה של מסמכים ונתונים כאלה ואחרים, שרק לאחר אותה בדיקה ורק לאחר שהקונה יוודא שאכן העסקה היא כפי שהוא חשב שהיא, אנחנו עוברים לשלב השלישי. השלב השלישי בעצם זה חתימה על הסכם סופי. כאן אנחנו מדברים בעצם על חתימה, על הסכם מפורט מאוד, שבמסגרתו ייכנסו כל המצגים, כל ההסכמות של הצדדים. לפעמים אנחנו מדברים על עסקאות של יותר מפעימה אחת, בה הקונה בא ואומר אני קונה בהתחלה X אחוז מהמניות ובפעימה הבאה או יותר מפעימות, יותר מפעימה אחת אנחנו נקנה
מניות אחרות, או נגיע למצב בו אפילו אנחנו קונים את השליטה בחברה, כמובן ש... או אם לא את השליטה, את הבעלות המלאה בחברה. כמובן שההתנהלות הזאת היא כרוכה בין השאר בהסכמה של הצדדים לעניין שווי החברה, ואם אין הסכמה לעניין אופן בדיקת שווי החברה, בחלק מהמקרים הפעימה השנייה של קניית המניות או הפעימה השלישית מותנית בביצועים כאלה ואחרים. כמובן שגם ישנה התקופה בה המוכרים ממשיכים לעבוד בחברה, לפעמים יש הסכמה שהם ימשיכו לעבוד שם עד גיל פרישה, לפעמים יש הסכמה שהם יעבדו תקופה מוגדרת. כל הפרמטרים האלה חייבים להיכנס בצורה מאוד מדויקת, מאוד ברורה בתוך ההסכם, תוך הבטחת שמירה של האינטרסים העומדים על הפרק, ותוך התנהלות מיסויית, מסחרית, עסקית נכונה, תוך הבטחת התנהלות חוקית ושקופה, כזו שתשמור על כל האינטרסים הנדרשים. אני נתקל ביותר ויותר עסקאות כאלה, אנחנו רואים עסקאות כאלה גם בעיתות משבר וגם בסיטואציות אחרות. בהחלט עיתות משבר מייצרות עסקאות, מייצרות הזדמנויות, לפעמים גם יש נכונות של גופים גדולים כאלה ואחרים לקנות חברות קצת פחות גדולות מהם כדי לייצר סינרגיה כזו או אחרת, ובשביל זה אנחנו כאן. אנחנו נשמח כמובן לתת לכם את המענה ולהבטיח במסגרת ההתנהלות המשפטית שכל הפרמטרים שהוזכרו אכן יצאו אל הפועל בצורה מדויקת. תודה.